שלום לכולן ותודה רבה שחזרתן לעוד סרטון שלי, והיום סקירה על האבקות האלה שכולן כל כך ביקשו ממני. זה האבקות מראה שרואים בכל מקום בפייסבוק ובאינסטגרם, וסוף סוף זה הגיע אליי מבורן פריטי. אז היום אני הולכת לנסות את האבקה בצבע כסף. אני מוציאה אותה מהאריזה, ובאריזה בעצם מגיעים שני דברים. קודם כל מקבלים את המקלון הזה של הצלליות שאיתו אפשר להניח את האבקה על הציפורניים, וכמובן שמקבלים את האבקה עצמה. כמו שראיתם, השקית של האבקה הזהובה הייתה מלוכלכת, כנראה זה קצת נפתח בדרך, אז החלטתי לנסות את האבקה הכסופה כדי לא להתלכלך, אבל מהר מאוד קלטתי שגם כשזה סגור טוב, הידיים עדיין מתמלאות מאוד מאוד מהר באבקה המנצנצת הזאת, זה מאוד מאוד מלכלך, אז תעבדו על משטח, על עיתון או משהו, כי זה הולך ללכלך. אני הולכת להתחיל בניסיונות, כי אני יודעת שזה לא פשוט לגרום לאבקה הזאת לעבוד על לק רגיל, ולא בא לי להוריד את הלק היפה שלי עד שמאל. אז קודם כל אני הולכת לעשות כמה ניסיונות עם לק שחור שאני מורחת על יד ימין, ואני הולכת לנסות מעל הלק השחור את הבסיס המתקלף הזה שהוא על בסיס מים. זה בעצם, הראיתי לכם אותו באיזשהו סרטון שלא הייתי מרוצה ממנו כי הלק מתקלף, אבל ראיתי שהרבה בנות מרוצות מלק על בסיס מים יחד עם האבקות האלה, אז אני מנסה. על האצבע הבאה אני מורחת את הטופ שלי של פושה שאני כל כך כל כך אוהבת, ועל האצבע השלישית אני לא הולכת למרוח שום טופ, אני הולכת לנסות את האבקה ככה כמו שהיא. אני מנסה להגן קצת מפני הלכלוך בעזרת לטקס נוזלי שמרחתי, ואני מתחילה פשוט לשפשף את האבקה הזאת בעזרת המקלון. אז על הקמיצה לא מרחתי שום טופ קוט, זה רק הלק השחור אחרי שהוא התייבש, ואפשר לראות שזה לא ממש נתפס, זה לא ממש עובד טוב, זה נראה גרגירי, זה לא מקבל את המראה האחיד והיפה הזה שראינו באינטרנט, אז אני מוותרת על זה. הבנתי שצריך כנראה איזשהו בסיס שהאבקה תדבק אליו חוץ מהלק הרגיל, ואני הולכת לנסות על האמה שעליה מרחתי את הטופ של פושה, וכאן ממש אפשר לראות שזה תוך שניות מקבל את המראה הכרומי היפה הזה. כרגע הסרטון הוא במהירות פי 2, פשוט כי זה הניסיונות. בהמשך אתם תראו את זה במהירות אמיתית, ותראו שבאמת ממש כמה שניות לוקח עד שמקבלים את המראה המאוד מאוד מגניב הזה של המראה. אז על הטופ של פושה זה עובד מעולה, כשהטופ של פושה משמש אותנו בעצם כבסיס, כדבק, ואני מנסה עכשיו על הבסיס מים הזה, וזה נראה פחות טוב, גם לוקח לו יותר זמן להתייבש, אז אני מרגישה שאני כזה הורסת את הגימור שלו וקצת מקמטת אותו, וגם על האזורים שכן יבשים מתקבל מראה גרגירי. אז כן, הגענו למסקנה שהטופ של פושה עובד הכי טוב כבסיס לאבקה הזאת. אני בעזרת הצד השני של המקלון יש מברשת, אז אני קצת מנקה את הגרגירים העודפים, ואני מקלפת את הלטקס הנוזלי, אבל אני רואה שככה בגלל הלטקס הנוזלי יש חלקים בבסיס של הציפורן שלא קיבלו את האבקה, ואני חייבת כן להיכנס עם המקל ולהמשיך לדחוף את האבקה פנימה, אז גם ככה אני הולכת להתלכלך, ולכן ההמלצה שלי אליכן תהיה לא לעבוד עם לטקס נוזלי, פשוט בסוף אחרי כל התהליך תשטפו במים וזה ירד. הדבר הבא שאני עושה זה בעזרת האצבע ככה משפשפת ועוברת על זה כדי להחליק עוד יותר את הגימור ולהיפטר מהשאריות. ועכשיו אני עושה ניסיונות עם טופ קוטים, לראות איזה טופ קוט יעבוד הכי טוב. בעיקרון זה אמור לעבוד רק עם טופ קוט של ג'ל, אבל אין לי ג'ל, אני לא עובדת עם ג'ל, אז אני מנסה את הטופ שלי של פושה, ואני אנסה גם את הלק השני שלי על בסיס מים. אז עם הטופ של פושה זה לא כל כך עובד טוב, זה כן מתקבל מראה גרגירי כזה, ועם הלק על בסיס מים זה עבד הרבה יותר יפה. אז אני הולכת עכשיו לנסות על האגודל שלי את השילוב שמצאתי שעובד הכי טוב, שזה בעצם קודם כל את הטופ קוט של פושה כבסיס, אז אני מורחת אותו, נותנת לו להתייבש, ועובדת עם האבקה כשהיא נדבקת בעצם לטופ הזה של פושה. וכטופ קוט אני הולכת להשתמש בבסיס המתקלף שעשוי ממים. אוקיי, אז זה הולך להיות מסובך, תהיו איתי. הבסיס שלי לכל העניין הזה הוא לק שחור שמעליו אני מורחת את הטופ קוט של פושה. הטופ של פושה משמש אותי כאן כבסיס. אני מניחה את האבקה, משפשפת, עושה כל מה שצריך, והטופ שחותם לי ככה וסוגר את האבקה במקום בלי לפגוע בגימור המראה שלה, זה בסיס מתקלף של בורן פריטי, שהוא משמש אותי כטופ קוט. כן, אז הטופ של פושה הוא בסיס, והבסיס המתקלף הוא טופ קוט, קצת מבלבל, אבל זאת התוצאה הסופית. ואחרי שסיימתי עם כל התהליך הזה, הלכתי לשטוף ידיים כדי להיפטר מכל ניקי טוטוריאלס הזה שהלך שם על האצבעות שלי, ואחרי ששטפתי ידיים וככה קרצפתי בסבון, ראיתי שהבסיס הזה המתקלף של בורן פריטי הוא באמת מתקלף, הוא התקלף לי מהאצבע,
מהאגודל הוא לא התקלף, כי כנראה שם חיכיתי קצת יותר זמן לייבוש, אבל זה הוכיח לי שהוא צריך לסגור אותו מעל עם עוד טופ קוט, שזה מה שעשיתי על הזרת, ובעצם הוספתי מעליו את הטופ של פושב, וזה נתן את התוצאה האולטימטיבית. ועכשיו אני מוכנה בעצם לעבור ולנסות את זה על יד שמאל שלי, על היד שמצטלמת יותר יפה, אז שוב אני עם בסיס, ושכבה אחת של לק שחור, לא צריך יותר משכבה אחת, כי באמת הוא מגיע לאטימות בשכבה אחת, וזה מספיק לי. ועכשיו אני מורחת את הטופ קוט של פושה מעל הלק השחור, ואני נותנת לו להתייבש דקה שתיים, ואז אני מוכנה לעבור להשתמש באבקה. ועכשיו כל התהליך הזה הוא בעצם בזמן אמת, אני לא מריצה מהר כדי שתראו איך זה עובד, כמה מהר מתקבל האפקט המאוד מאוד כרומי והמראתי הזה. אז אני פשוט משפשפת, כמו שאתן רואות, בחרתי לא להשתמש בלטקס נוזלי כדי שאני אוכל להיכנס לכל הפינות והחריצים הכי קטנים של הציפורן, כי גם ככה אני הולכת להתלכלך ואפשר בסופו של דבר להיפטר מרוב הלכלוך בעזרת מים וסבון, אז אני פשוט עובדת ככה ליד חשופה, כי אני רוצה להגיע לתוצאה הכי הכי יפה שאפשר. ואחרי שסיימתי את זה אני הולכת שוב להריץ מהר, כי זה הולך להיות סרטון ארוך גם ככה, אז שאר האצבעות שתראו זה בהילוך מהיר של פי 2 או 3, ואני פשוט מורחת את האבקה הזאת על כל הציפורניים. השלב הבא אחרי שסיימתי למרוח על כל הציפורניים זה בעזרת האצבע לעבור ולהחליק ולהיפטר משאריות. ככה זה נראה, אני מאוד מאוד אוהבת את התוצאה הזאת, זה נראה מהמם. אני מודה שהטופ קוט כן טיפונת מהמם את הגימור, זה לא יוצא יפה כמו שזה בלי הטופ קוט, אבל עדיין הוא לא הופך את זה לגרגרי, זה עדיין נראה ממש כרומי ומעולה. אז אני ממליצה לכן או על בסיס הזה כטופ קוט או כל לק אחר, כל טופ קוט אחר שהוא על בסיס מים. אני אשאיר לכם למטה לינק ל-iHerb איפה שמוכרים לקים על בסיס מים, כי הלק הזה ספציפית של בון פריטי, הכל כתוב עליו בסינית, אין לי מושג מה המרכיבים, אני לא יודעת אם יש בו את הרעלים, לא יודעת, אז אני מעדיפה כן להמליץ לכם גם על אופציה יותר בטוחה, אבל כן, כל לק על בסיס מים אמור לעבוד. אני מנסה להיפטר מהשאריות לפני שאני הולכת לשטוף ידיים, אני מנסה ככה להיפטר מהשאריות בעזרת קצת לטקס נוזלי, בעזרת סלוטייפ שאני מצמידה לגרגרים האלה. זה כן עוזר, זה כן נפטר מהרבה מהלכלוך, אבל גם ככה חייבים לשטוף ידיים, אז זה ממש לא הכרחי בעיניי השלב הזה. זה פשוט משהו שאני עושה כדי להעביר את הזמן עד שהטופ על בסיס מים יתייבש, כי לפני שאני שוטפת ידיים אני כן רוצה למרוח את הפושה שהולך לתת לי ייבוש מוחלט, ואני לא אפחד להרוס את הלק בזמן הקרצופים. אז אני מתחילה קודם כל למרוח אותו על שתי ציפורניים כדי שאני אוכל להשוות ולראות אם הוא פוגע בגימור, ונראה שהוא לא פוגע בו, זה נשאר אותו דבר. אז בעצם ברגע שמרחנו את הלק על בסיס מים והגענו על האבקה וחיברנו אותה לציפורן, אפשר מעל זה למרוח את הטופ האהוב עלינו, וככה זה נראה. עוד דבר שרציתי לעשות זה בעצם לבדוק איך הלק הזה, איך האבקה הזאת נראית בהשוואה ללק מראה שאנחנו מכירים. יש כזה ל-OPI שמגיע עם בסיס מיוחד משלו, אז מרחתי את הבסיס ואני מורחת את הלק מראה הזה, תכף נראה השוואה בינו לבין האבקה. יש לי עוד לק מראה של חברת Models Own, אז גם אותו אני מורחת על שתי הציפורניים הבאות. כבר אפשר לראות בהשוואה בין שני הלקים האלה שהלק של OPI הוא יותר מבריק, והלק של Models Own הוא יותר מט כזה, אבל מבחינת האחידות דווקא הלק של Models Own יותר חלק. בכל אופן שניהם ממש לא משתווים בכלל לאבקה הכרומית. אני מנסה לראות אולי טופ קוט יעזור ככה להוסיף ברק לכל הלק הזה, אבל
זה לא. אז אני פשוט מורחת טופקוט גם על שאר האצבעות, ויאללה, למה שלא ננסה גם עליהם את האבקה, נראה מה זה עושה. אז אני מריצה שוב בהילוך מאוד מאוד מהיר, כי אין צורך שנראה את זה בזמן אמת, אני פשוט מנסה לראות האם האבקה הזאת עובדת טוב על לק שהוא בצבע כסף. כי על הלק בסיס השחור זה עבד מצוין, אבל כן בקצוות, איפה שלא הצלחתי להיכנס, נשארתי פונת לק שחור. וכאן הלק בצבע כסף זה לא יקרה, זה יראה ממש אחיד, אז אני מנסה לראות אם מבחינת האפקט של המראה התוצאה היא דומה. אז אחרי שסיימתי את כל האצבעות, אני משווה בין שתי הידיים, ואפשר לראות שהלק השחור נותן תוצאה הרבה יותר בולטת, והלק הכסוף נותן תוצאה שהיא יותר עדינה, אבל היא עדיין מראתית, זה עדיין מתקבל לק מראה, אז תלוי איזה אפקט אתן מעדיפות, אני אראה לכן עכשיו תמונות של שתי התוצאות. זאת היד עם הבסיס השחור. ככה היא נראית בשמש. זאת היד עם הבסיס הכסוף בשמש, ונסיים עם הלק על הבסיס השחור, כי נראה לי שזאת התוצאה הכי מרשימה שהתקבלה, וככה הוא נראה בשמש. אם גם אתן רוצות לנסות את האבקה הזאת, או את הלק על בסיס מים, אז אני אשאיר למטה לינקים לבורן פריטי, איפה שאפשר לקנות את הכל בזול. לא צריך לקנות בעשרות דולרים, כמו שאני רואה בחלק מהמקומות שמוכרים את זה, ממש אין צורך, האבקה עובדת באותה מידה. מקווה שנהנתן, ואנחנו נפגש בסרטון הבא. ביי!